אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום ומבורך. אנחנו נמצאים בערב שבת פרשת פקודי, ופרשת פקודי לפקודי המשכן, משכן העדותא של פקודי על פי משה ביד תמר בן אהרון הכהן. מה זה פקודי המשכן? מה זה העניין הזה? אלא להביא חשבון על כל הכסף שנתנו עם ישראל. למה צריך לתת חשבון? מה קרה? אלא באמת צריכים לדעת שיש דבר שנקרא ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. אבל פי שבטוח שמשה רבנו וזה עשה הכי טוב, עדיין צריך להיות נקי לא רק כלפי השם, גם כלפי בני ישראל. כדי שבני ישראל יראו שהחשבון הוא מדויק ושום אגורה אחת לא הלכה חלילה למקום אחר. כאן רואים אנחנו את היסוד הזה. שכמה אדם צריך להיות נקי, אפילו אתה משה רבנו, להיות נקי. שלא יחשדו אותך. אסור לאדם לגרום לאנשים לחשוד בו שהוא לא בסדר. צריך להיות נקי, ישר, שכולם יראו שהכל בסדר, שהכל באמת ישר נעשה ביושר, ולא חלילה בדרך כזו או אחרת של עורמה. כמה צריכים אנחנו רבותיי להיזהר בדברים הללו, שהדרכים שלנו ייראו נקיות, הכל יהיה נקי. נקי כפיים ובר לבב. מי יעלה בהר השם במקום מקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב. נקי כפיים זה עדיין שלו נקיות. אבל ובר, מה שבחוץ, גם לבב, שגם בחוץ יראו את מה שיש לך בתוך הלב, שהכל יהיה נקי. וזו רבותיי אחד העבודות שצריך כל אדם לעבוד על עצמו. שהדברים שלו יראו נכון ולא יחשדו אותו, אפילו אם הוא עושה משהו טוב. אבל זה נראה לי בחוץ לא טוב, צריך אדם נמנע מזה. לא יגרום שיחשדו אותו. זה דבר לא טוב. אבל באמת נראה את ההבדל המהותי שיש בין דברים שבקדושה לדברים שאינם שבקדושה. בקדושה תמיד חושדים. הרב עשה ככה, הרב עשה ככה. בר מינן בדברים של עבירה, אף אחד לא שואל שאלות. תראו כשארון הכהן עשה, שעשו את העגל והביאו לארון הכהן, אף אחד לא ביקש פירוט. אף אחד לא שאל איפה הלך הלך הכסף. זה רואים במקומות של עבירה, אף אחד לא שואל שאלות. כל השאלות מתחילים רק כשיש בני תורה, שיש תורה, כולם שואלים, למה, ממה. אבל אין מה לעשות, זה העולם. אז אל תגיד, טוב, הנה שם הם לא שאלו, אז גם פה שלא ישאלו, אין דבר כזה. אנחנו צריכים להיות ישרים. ישרים נבע תהילה. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו ישמור את עצמו. בכל דרך שהוא הולך, שהדברים יראו טוב, שלא יראו חיצונית אפילו לא טוב, אף על פי שבאמת זה טוב. נראה לא טוב, צריך לפרוש מזה. וככה רבותיי, אנחנו באמת נזכה לקדש שם שמיים ולא חלילה להגיע לידי חילול השם. ושמקדשים שם שמיים זה ברוך מקדש מור הברבים. זו המעלה שלנו, עם ישראל, שאנחנו תמיד צריכים לראות טוב. על ידי זה שאנחנו נראה טוב למטה, ודאי שנראה טוב למעלה, נראה למעלה ונחמד למטה. הקדש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה כולנו לחיים טובים, שבת, שלום וברכה.